שלום, קוראים לי אדם נדה, מנכ"ל ומייסד חברת אירופה. כשהקמתי את החברה, דבר עיקרי עמד לי מול העיניים, להיות הוגן, ישר ולדאוג שמי שצועד איתנו בדרך יגיע ליעדים שלו. ולכן, מהרגע הראשון, השקעתי כל שיכולתי בטריין מקצועי ובבניית סיסטם קל ופשוט להבנה שכל אחד יוכל להצליח בו. עבדנו קשה, עשינו סטטיסטיקות ולמדנו. במהלך הדרך היינו גאים בכך שאנחנו תמיד ממקסמים את הזמן של מוכנים. בעצם הסלזמנים אצלנו בקניונים עשו יותר כסף מאשר בכל קניון אחר שבו הם עבדו לפני. ולכן יצרנו צוות גדול, נאמן ושמח. ואז, בעזרת שותפינו לדרך, פתחנו את שדה התעופה מינכן. ופתאום, סלזמנים שלפני היו מוכרים בממוצע 700 יורו ליום, נהיו 1,500. משכורות שבועיות שהיו בסביבות ה-1,000 נהיו 2,000. לקחנו את הסיסטם המנצח שלנו ואת הלוקיישנים הכי טובים בעולם והתחלנו להכפיל את עצמנו. החברה שלנו 100% חוקית. אנחנו משלמים משכורות מוצרות, משלמים ביטוח לאומי, פנסיה ודמי אבטלה לעובדים שלנו ודואגים שכל שקל יהיה מדווח ונקי. אנחנו לא משחקים בכסף קטן ולא לוקחים סיכונים. נכון שהמיסים יקרים, אבל במיסים כמו במיסים לא משלמים על מה שלא הרווחנו. אז אנחנו שמחים לשלם מיסים. רציתי לפרק לכם את זה קצת. סלזמן שמרוויח 4 בחודש, בקניונים, ב5 ימי עבודה בשבוע, זה סלזמן שמוכר בסביבות ה-1,000 ליום. סלזמן טוב. אותו סלזמן הגיע אלינו לשדות התעופה, ובתוך חודשיים התחיל להרוויח 10 בחודש ברוטו. כאשר ירד ממנו מיסים, הוא סיים עם 6.5. וכמוהו, עוד הרבה שציפיות השכר שלהם פשוט הוכפלו. אז אני חייב לשאול, למה להסתכן? למה? אנשים אומרים לי, אני לא רוצה לשלם מיסים בשביל מדינה אחרת. אני אומר, אני רוצה להרוויח יותר. ובסופו של דבר כאן, בלי סיכון, בלי דאגה מטופשת, עם ביטוח בריאות וביטוח לאומי ופנסיה והחזרי מיסים, והעובדים שעובדים איתנו פשוט מרוויחים יותר. בחברה שלנו יש בכל אזור ומנהל ארצי וטריינרים ומשרדים, והכל מטופל ברמה הגבוהה ביותר. אנחנו לא רוצים שתהיה לכם שום דאגה בראש מלבד הרצון למכור ולתת שירות טוב. אנחנו רוצים שאתם תדאגו לצד שלכם ושתוכלו לישון טוב בידיעה שאנחנו דואגים לצד שלנו. אנחנו מלמדים מהרגע הראשון ומוודאים שיש לכם את כל הכלים להצליח ולצעוד בדרך שכל כך סרטטנו כדי שגם אתם תגשימו את החלומות שלכם כמו הרבה אחרים. חברת אירופה ואנחנו רוצים להודות לשותפינו לדרך, מרוק אינבסטמנט, ריטל פרטנרס, ג'ו בנק, אוביי יור בדי, אתר מכה, גרטיה ועוד הרבה אחרים, ולהזמין גם אתכם להצטרף להצלחה.